שלום לכולם, לכל חברי הערוץ. אני רוצה להקריא לכם איזשהו פוסט שנתקלתי בו, מצד אחד מעניין ומצד שני גם מזעזע, על הטבח והשואה והפוגרום שהיה בקיבוץ בארי. מישהו בשם אורן סגי, הוא נותן כאן תמונה של חתיכה מדף מתהילים שמישהו מצא, וככה הוא כותב: לא אני כתבתי. ביום הראשון או השני ללחימה העיקשת בקיבוץ בארי, אני נמצא בחצר אחד הבתים המפויחים, הנפש פצועה, אבל הראש מנותק, נלחמים כי צריך, כי חייב. לפתע בכניסה לבית, בין כמה מסמכים ופריטים מפוזרים שנבזזו מהבית, תוך כדי שאני תופס זיג ומתכונן לדילוג הבא, משהו תופס לי את העין. עמוד קטן מתהילים, שרוף למחצה, מונח על הרצפה. רציתי להתעלם. אני באמצע מלחמה, גניזה זה לא דבר חשוב עכשיו, אבל משהו בדף הזה לא שחרר אותי. התכופפתי להרים אותו ודחפתי לכיס. אחרי כמה דקות התפניתי להציץ בו. על הדף המפויח באותיות חצי מחוקות הופיע פרק פי ג' בתהילים. אני זוכר שפעם היה ב-2008, מלחמה בצפון עם חיזבאללה, והיו אומרים הרבה את הפרק הזה, פרק פי ג', הייתי אומר אותו הרבה. שיר מזמור לאסף: אלוקים, אל דמי לך, אל תחרש ואל תשקוט. אני קורא והעיניים לא מאמינות, דווקא הפרק הזה מכל הספר לא נסחף. כי הנה אויביך יהמיון, ומשנאיך נשאו ראש, על עמך יערימו סוד. הם עשו סוד לפני שהם פרצו לגדר. הם על עמך יערימו סוד והתייעצו על צפוניך, אמרו לך ונחכידם מגוי ולא יזכר שם ישראל עוד. זה מה שהחמאס הנאצי בעצם רוצה, להשמיד את כל ישראל, שזכר ישראל עוד, ולכן אנחנו צריכים להשמיד את זכר עמלק, זכר חמאס, פלסטין, עזה. אני קורא ומלין לקדוש ברוך הוא, כי נועצו לב יחדיו. עליך ברית יקרותו, עליך לא רק עלינו. ואני חושב לעצמי, דווקא הדף הזה שרד בתוך כל הטירוף. דווקא אותו בחרתי להרים מכל מה שזרוק והרוס. האם זה במקרה? ימים קשים עוברים על עם ישראל.